בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים לקרן פתרונות פיננסיים. היום אני רוצה קצת לדבר על אינדיקטור שנחשפתי אליו בחודשים האחרונים בשם TTM Trend, ששילבתי אותו יחד עם שיטת העבודה שלי, והוא פשוט עושה את העבודה בצורה פנטסטית. אני יכול לראות לכם כמה עסקאות שהכנסנו בחשבון הניסיוני שלנו, כי תמיד כל דבר חדש שאני נחשף אליו, אני מוכן אותו בהתחלה בחשבון שהוא חשבון דמו, ואחר כך אני עובר להשתמש בו בחשבון אמיתי. בחודש האחרון התחלתי בסחורות קצת להשתמש בו בחשבון אמיתי, והוא עושה עבודה פשוט פנטסטית. לכלי הזה קוראים TTM Trend, ואני הולך להראות לכם אותו. ואני מאוד מקווה שתהנו מהשיעור. שמי חזי ינוסבסקי, בואו נצא לדרך. אז השימוש באינדיקטור, תראו, האינדיקטור הזה, לא אני המצאתי אותו, הוא מופיע ברשת ויש בו אין ספור שימושים. אני שילבתי אותו עם שיטת העבודה שלי, ויש לי את האסטרטגיה שלי המדויקת איך לעבוד איתו. את האסטרטגיה הזאת אני מלמד בסדנה שתיפתח ב-20 לפברואר, וכמובן כולכם מוזמנים, נגיע לזה בעוד מספר דקות. אז מה זה האינדיקטור הזה בעצם? האינדיקטור הזה הוא עוזר לנו להצטרף למהלכים שצברו מומנטום חזק, ובדרך כלל כשאנחנו נכנסים למהלכים כאלה של מומנטום חזק, או יורד או עולה, אנחנו נזכה לרווחים מהירים יחסית. האינדיקטור הזה בעצם עובד מצוין במצבים של מגמות, וכמו כל אינדיקטור הוא פחות טוב במצב של דשדוש, אבל אני לאחרונה מצאתי שימוש בו גם במצבים של דשדוש. גם את זה אני ילמד במהלך הסדנה. אנחנו בעזרתו נוכל לזהות מצבים שבהם המגמה עשויה להשתנות. אנחנו יכולים לזהות מתי המומנטום יורד רק בעזרת הכלי הזה. אנחנו לא צריכים לא נרות יפנים ולא שום דבר, חבר'ה. הכלי הזה הוא במקום הנרות, זה פשוט כלי נהדר. כמובן שאני מסתכל גם על הנרות, אבל כשאני מסתכל על הגרף, על מנת לזהות מתי אני יכול כן להיכנס לעסקה, אני משתמש אך ורק בכלי הזה, ועוד מעט אתם תראו גרפים ותבינו על מה אני מדבר. בעזרת הכלי הזה אני יכול לקדם סטופים ולנהל את העסקה שלי לאורך זמן, ונוכל לזהות מצבים שבהם מתרחשת פריצת שווא של רמה מסוימת או של דשדוש, הכל בעזרת הכלי הזה. והנושא של הסדנה, כמו שאמרתי, אחרי מספר חודשים שאנחנו בדקנו וניסינו וראינו שבאמת הכלי הזה בהחלט יכול לתרום, לא משנה באיזה שיטה, אני לא בא ללמד שיטת עבודה חדשה, זה כלי שאתם יכולים לשלב אותו עם כל שיטת עבודה שלכם. אני לא מלמד אסטרטגיות, אלא רק כלי נוסף שיכול לתרום לכם בהחלט למאזן שלכם. סדנה תיפתח ביום שני, סדנה וירטואלית באינטרנט, 3 מפגשים באמצעות הוובינר, ופרטים תוכלו או להתקשר אליי לטלפון הזה, או פשוט להיכנס לאתר. עוד מעט אני אצרף את הקישור, אני אראה לכם איפה זה מופיע באתר, ואז אתם בעצם תוכלו גם להסתכל על הסילבוס, וגם להירשם דרך האתר אם תרצו. עכשיו אני רוצה להראות לכם את הגרפים. תראו איך זה נראה בגרף. יש לנו פה, ככה נראה הגרף של ה-TTM, גרף לכל דבר. זה אומנם אינדיקטור, אבל הוא בעצם קווים כאלה, זה גרף לכל דבר, ואני
בנוסף לגרף אני משתמש גם במומנטום 12, שהוא עוזר לי לזהות האם באמת מדובר פה במהלך שבו יש מומנטום חזק ואני אוכל להצטרף אליו, וגם עוזר לי להבין מתי המומנטום הולך ונחלש ומתי המגמה עשויה להסתיים. שימו לב, הייתה כניסה כאן לפי השיטה שאני עובד איתה כבר כמה חודשים, ויש לנו פה מהלך של 450 פיפס. אני בגרף יומי, אני סוחר ארוך טווח למי שמכיר, לא סוחר בגרפים קצרים. למען האמת לא בחנתי את השיטה הזאת בגרפים קצרים, לכן אני לא יכול להגיד לכם בוודאות שהאמינות של הדבר הזה היא אמינות גבוהה גם במסגרות זמן קטנות יותר, אבל כמו כל דבר, ככל שיורדים במסגרת הזמן, ככה כל אינדיקטור הוא פחות אמין, כל תבנית נראות היא פחות אמינה, ולכן אני עובד עם גרף יומי 4 שעתי. את הכלי הזה בחנתי אותו אך ורק על הגרף היומי, והוא פשוט עושה את העבודה בצורה נפלאה. יחס סיכון רווח של כל עסקה שהוא נותן ברגע שיש איתות הוא 1:3 לפחות. אז זו עסקה אחת שיצאה לדרך, עשתה 450 פיפס. עסקה נוספת עשתה 750 פיפס. ביורו דולר, שימו לב, מהלך חלק, רלי ממש מטורף ביורו דולר, ועשה 750 פיפס. אותו דבר הזהב, דרך אגב הזהב אני בפנים בעסקה עדיין, מי שעוקב אחריי בשיעורים, והזהב הייתה כניסה איפשהו כאן, והוא עשה כבר $135, לא רווח $135, אני אישית הרווחתי הרבה יותר מזה, במינוף מאוד קטן יחסית. מדובר פה ב$135 מהלך מהכניסה שהייתה איפשהו כאן, ועד עד עצם היום הזה שעדיין לא התקבל אפילו איתות ליציאה מהעסקה. כלומר הזהב עלה $135, וככל הנראה היד עוד נטויה כאן לפי אותו האינדיקטור. גם בניו זילנדי דולר, שימו לב את הניו זילנדי דולר, גם כן עשה מהלך של 300 פיפס עד כה, וגם כאן יש עוד לאן לצפות מבחינת העלייה. אם כן, אני כבר מתחיל לזהות פה סימני חולשה, ויכול להיות שאנחנו נחזור כאן למגמת התחזקות של הדולר, אבל עדיין אין איתותים ברורים. היורו ין עשה מהלך של 400 פיפס, וכרגע עדיין על פי האינדיקטור עדיין התיקון הזה לא הסתיים, אין לנו עדיין אישורים שהתיקון הסתיים, אבל אנחנו יכולים לקבל אישורים כאלה היום כנראה, ונוכל שוב להצטרף למגמת הירידה, שככל הנראה תיתן לנו גם כן עוד איזה קרוב ל-400 פיפס לפחות. אלו הם היו הדוגמאות של עסקאות שיצאו לדרך לפי הכלי הזה. אני עכשיו רוצה להראות לכם את הסילבוס. איפה אתם יכולים למצוא את הסילבוס של הקורס? הקורס עוסק ברצועות קלטנר, שזה גם עוד כלי אחד. שימו לב, זה האתר שלנו, קרן0.com, בעוד מעט יהיה לנו פורטל חדש, עוד כמה ימים. אבל בינתיים תוכלו למצוא מידע כאן, במדור הדרכות, ומתחת יש לכם פה את רצועות קלטנר, ויש לכם פה את כל הנושאים שאני הולך להעביר בשלושה שיעורים האלה. אני הולך ללמד כלי שיעזור לכם בשיטת המסחר שלכם לזהות מצבים של כניסה עם כיוון המגמה, או לזהות מצבים של ירידה במומנטום של אותה מגמה, ואני הולך ללמד אתכם את הכלי שעוזר לכם לזהות מצבים של פריצות מדשדוש או מסחר בדשדוש. ממש הכלים האלה רק יכולים לעזור לכם באסטרטגיה הקיימת שלכם, זה לא משהו שזו עוד לא אסטרטגיה חדשה, אם כי בשיעור האחרון אני כן
הולך לדבר קצת על האסטרטגיה שלי, אבל הדגש הוא שתעבדו עם האסטרטגיה שלכם ותשלבו את הכלים האלה. עלות הסדנה חברים 750 ש"ח, ההנחה הזאת כבר לא בתוקף, 10%, אבל אפשר לעשות הנחה למי שנרשם עד סוף השבוע הזה. היום אנחנו 31 לינואר, נעשה 5% הנחה, ואני אשמח אם תיצרו איתי קשר לכל שאלה שתיווצר לכם בנושא הזה של הסדנה. חברים, תודה רבה ונשתמע בהמשך. ביי ביי.